אוקיי, אנחנו בצפניה פרק ב'. צפניה פרק ב', ורק איזושהי חזרה קצרצרה על מה שדיברנו בשבוע שעבר. צפניה הנביא חי בזמנו של יאשיה, ויכול להיות שהוא גם היה איזשהו אחיין רחוק שלו. תלוי אם אנחנו מבינים ש... כתוב שהיוחסין שלי צפניה, זה קראנו בשבוע שעבר. כן, כן. אז צפניה היה בן קושי, בן גדליה, בן אמריה, בן חזקיה. בימי יאשיהו. אז אם חזקיה זה חזקיה המלך, אז שניהם בעצם מגיעים מאיזשהו סבא רבא משותף. כן, זה בעצם הקרבה ביניהם. יהיה אשר יהיה, ספר צפניה הוא ספר שעוסק בנבואות חורבן, בעצם נבואת חורבן מאוד קשה. וזה דבר מוזר, כי הוא מנבא בזמנו של יאשיהו המלך, יאשיהו היה מהמלכים הצדיקים ביותר. למה שתהיה נבואת חורבן בימיו של יאשיהו? אז המפרשים מסבירים שיאשיהו אומנם היה צדיק, אבל הוא לא נולד צדיק, כי הוא נולד לאמון, והסבא שלו היה מנשה. ואלה שניים המלכים הפחות צדיקים, אני אומר את זה בלשון עדינה, כן? מלכים על מנשה נאמר שהוא מילא את ירושלים בדמים מפה אל פה, והכניס את כל העבודה זרה, והביא תיק עבודה זרה מאשור, והביא אותה לארץ. אז כל הדברים האלה הם בניצוחו בעצם של מנשה, ועמון המשיך כמו אבא שלו, ומנשה, סליחה, וכשיאשיהו נולד, לכאורה זה כבר היה אבוד, מי ילמד את הילד הזה תורה, מאיפה הוא יגיע למצוות, להלכה? מנשה קדר, כלומר מחק את כל ההזכרות, את כל שמות השם מהספרי תורה, שאף אחד בטעות לא ידע בכלל מי זה האלוקים האמיתי. אז מול כל הדבר הזה, בא צפניה, וצפניה מנסה בעצם בעזרת נבואות החורבן שלו להחזיר את יאשיהו בתשובה. הוא בא ואומר לו, תשמע, הדרך שאנחנו הולכים בה היא דרך גרועה מאוד. כי צריך להבין, זה מאיפה הגיעה עבודה זרה? למה מנשה החליט לעבוד עבודה זרה? הוא לא סתם קם בוקר אחד ואמר, בואו נעבוד כולנו עבודה זרה. בחלקו זה גורמים רוחניים, ובחלקו זה גורמים פוליטיים. מה הגורמים הפוליטיים? מנשה רוצה להתקרב לאשור, אשור שבירתה נינווה והמלך הוא סנחריב, היא הממלכה החזקה ביותר. ואם אתה רוצה להיות ביחסים טובים איתה, אתה מתחיל לעשות איתם הסכמים, אתה עושה הסכמים, אתה הרבה פעמים, זה לא חייב להיות, אבל זה הרבה פעמים קורה, שאתה מתחיל לקבל מהם גם השפעה רוחנית, לא רק השפעה פיזית, אלא גם השפעה רוחנית. וכולם יודעים שאת הסחורה הכי טובה עושים באשור, כן? וכל הדברים הכי טובים מגיעים מאשור, והשיטות האשוריות אלה השיטות הכי מתקדמות, אז ודאי גם מבחינה רוחנית, הם הכי בטופ. הפילוסופים שלהם הם הפילוסופים הכי טובים, והכהנים שלהם הם הכהנים הכי צדיקים, והאלים שלהם הם האלים הכי חזקים. ולכן התרבות האשורית בעצם סוחפת את המזרח התיכון כולו, אבל גם פה את ממלכת יהודה, ואת זה מנשה בעצם מוביל בצורה מאוד חזקה, ויכול להיות שגם כל למלא את ירושלים דמים מפה אל פה, כל השיטות האלה של רציחה, זה גם, זה השפעה תרבותית, הרי בתרבות היהודית המלך אסור לו, אין לו שיפוט כמה שהוא רוצה, אלא לפי ההלכה היהודית, המלך כפוף לתורה. בעמים אחרים, הרבה פעמים, ההגדרה הייתה שהמלך הוא החוק. אז כמובן, אם יש הגדרה כזאת שהמדינה זה אני, או המלך הוא החוק, או הכתר לא יכול לעשות שום דבר רע, יש גם כזה ביטוי, אז אם זה התפיסה, אז כמובן שהמלך לא כפוף לשום דבר. אבל אם התפיסה היא שהמלך כפוף לחוק, כפוף לתורה, כמו שהתורה אומרת, שהוא צריך שכל, לפי התורה, המלך צריך ללכת עם ספר תורה לידו כל היום, כדי שלא ירום לבבו על אחיו, אז זאת אומרת שלא יחשוב שהוא מעל החוק, ונשיא שחוטא, מלך שחוטא, צריך להביא קורבן. שלא
זאת אומרת שמלך יכול, זאת אומרת שמלך יכול לחטוא, זה חידוש גדול שמלך יכול לחטוא. זאת אומרת, הסיכון של כל מה שאמרנו עכשיו, זה שמעשי מנשה היו לקוחים מתרבות אחרת, כנראה מהתרבות האשורית. וצפניה בא ואומר למנשה, ליאושיהו דבר כזה. קודם כל, הדרכים האלה הם טעות. אנחנו צריכים לחזור לדרכי אבותינו. אבל מעבר לזה, תדע לך שגם מבחינה פוליטית, הדרך הזאת הגיעה לקיצה. מדוע? כי האשורים בין השאר היו מדכאים מאוד גדולים. כמו שחזל אמרו, שבא סנחריב ובלבל את האומות. הם היו מאוד חזקים בלהגלות עמים מפינה אחת לפינה שנייה. והם היו, כמו למשל ממלכת ישראל, עשרת השבטים, שהם הגלו אותם והלכו לאיבוד. ובנוסף, הבבלים פעם אחת מרדו בהם, אז הם כבשו את בבל ועשו שם חורבן גדול, וגם לקחו את האל הבבלי שהיה נקרא מרדוך, הם גררו את הפסל שלו כל הדרך עד אשור. הבבלים מאוד נעלבו מהדבר הזה. וזה מה שגרם בסופו של דבר לבבלים למרוד באשורים. מרדו פעם שנייה והפעם הם הצליחו. ובעצם בדבר הזה כל מי שנהיה בעל ברית של האשורים, כשהבבלים הגיעו, אז הם אכלו אותה. ולכן, צפניה אומר ליושיהו, אתה לא רוצה להיות כל כך קשור לאשורים. כי מותר לעם ישראל לעשות בריתות עם כוחות חיצוניים לצרכים צבאיים, זה בסדר גמור. אז אם עכשיו האמריקאים הם מעצמה חזקה ורצינית, ואנשים ישרים בסך הכל, אז אין שום סיבה שלא לעשות איתם חוזים והסכמים ובריתות. אבל אנחנו צריכים לדעת שאנחנו זה אנחנו והם זה הם. אז גם אם צריך לעשות איתם ברית לצורכי שלום, לצורכי הגנה צבאית, אסור שהדבר הזה יהפוך לכוח של השפעה שאנחנו קושרים את הגורל שלנו בגורל שלהם. למה? כי האומות, כמה שהם נראים לנו עכשיו מרשימים ואימפריה עצומה, תחשבו על הרומאים. הרומאים היו אימפריה עצומה מאות בשנים. היו והיו, ואז מה קרה בסוף? ירדו ונעלמו. עם ישראל עדיין נמצא. אנחנו לא צריכים לקשור את הגורל הרוחני שלנו באף אחד. הגורל הרוחני שלנו צריך להיות בידינו, התרבות שלנו צריכה להיות התרבות שלנו, לא להיות מושפעת בצורה כל כך חזקה. חוכמה בוגרים תאמין, אם יש מה ללמוד, צריך ללמוד. אבל לא להשתעבד לעמים אחרים מבחינה רוחנית, לא מבחינה גשמית, ולא מבחינה רוחנית. ואם צריך להשתעבד, דרך אגב, אז מה עדיף, להשתעבד גשמית או רוחנית? תמיד עדיף להשתעבד גשמית. תמיד. למה? כי מי שמשתעבד גשמית, אבל נשאר עם עצמאות רוחנית, יום אחד הוא יקום. מי שמשתעבד רוחנית ומאבד את הזהות שלו, לא יעזור כל הטנקים וכל הרובים וכל התותחים. אם אין לך זהות עצמית, אז כל הכוח שבעולם פשוט יתפורר. לא יחזיק. ולכן הנביאים הרבה פעמים היו אומרים למלכי ישראל ויהודה, אם הבבלים עכשיו חזקים, תשתעבדו להם. גשמית. אבל רוחנית, תשמרו על העצמאות שלכם. אבל מנשה, מה שקרה, הוא עשה הפוך. כדי לשמור על העצמאות השלטונית שלו, הוא בעצם השתעבד רוחנית. ולכן הנביאים ביקרו אותו בצורה מאוד קשה לדבר הזה, וגם בסופו של דבר אין לזה תוחלת, כי כל האימפריות הסוף שלהם ליפול. אנחנו לא רוצים לקשור את עצמנו באיזושהי אימפריה מסוימת. אין לזה שום סיבה ואין לזה שום הצדקה, וגם זה לא, ופרקטית זה לא טוב. לטווח הארוך, תמיד בטווח הקצר, ימי חיינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. אז האדם רואה, הוא אומר, האימפריה הזאת היא לעולם לא תלך. אין דבר כזה. אני לא אומר את זה כי אני ראיתי יותר, אלא כי ההיסטוריה מלמדת אותנו, והמתינות מלמדת אותנו. לא לשפוט רק לפי מה שראינו בימי החיים שלנו, אלא לשפוט לפי מהלכים היסטוריים רחבים יותר. ומה שנראה כמו סלע יציב, רק בהיסטוריה הקצרה של השנים האחרונות, מה קרה לאימפריה הסובייטית, שהייתה נראית כמו, נכון, המעצמה השנייה בעולם, סלע יציב, חזק, וזה התמוסס, והמומחים לא ידעו לנבא את הדבר הזה שזה עומד ליפול. אז אנחנו צריכים להיות מהבחינה הזאת בענווה, צנועים, ולהבין שמה שאנחנו ראינו לא משקף
את התמונה המלאה. אנחנו צריכים לשמור לעצמנו, כמו שאמרנו, את הכוח הרוחני שלנו, וזה בעצם מה שצפניה בא ליושיעה ואומר לו, אומר לו, לא כדאי לך לקשור את גורלך הרוחני. זה לא נכון, כמו שאמרנו, זה לא נכון מבחינה אמיתית, זה לא נכון מבחינה של פרקטית, של לאן הדבר הזה יוביל. בואו, זהו, אז כל זה הקדמה, עכשיו אחרי הקדמה, החזרה, אנחנו יכולים להתחיל. התקוששו וקושו, הגוי לא נחשף. אז מה זה התקוששו וקושו? אז הדת מקרא פה מפרש, מלשון קשש, שפירושו חזרה בתשובה. חזל לא למדו זאת כך, אלא חזל למדו, אבל זה מדרש, חזל למדו, התקוששו, סליחה, וקושו, קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. אז קשוט זה לשון אמת. קודם תאמת את עצמך, התקוששו, לשון התפעל, תעשה על עצמך, וקושו. אחר כך אתה יכול לקשוט מישהו אחר. קודם כל אתה חייב לדון את עצמך. ומכאן למדו חכמים שבית דין, מלך מבית דוד, יכול לדון, אבל גם דנים אותו. זאת אומרת, כמו שאמרנו מקודם, המלך כפוף לחוק. כי מי שלא כפוף לחוק, אסור לו גם לדון אחרים. התקוששו וקושו. אם אתה לא כפוף לחוק, אסור לך לדון אחרים. ולכן, מלך מבית דוד מותר לו לשבת בסנהדרין ולהיות דיין, אפילו ראש הסנהדרין, אבל זה בתנאי שכשתובעים אותו, אז הוא בתביעה. וכשהוא תובעים אותו, אז ככה אומרת הגמרא, הוא צריך לעמוד. הוא עומד לפני הדיינים, ועמדו בעלי הדבר, בעלי הדין, צריכים לעמוד לפני הדיינים. ינאי המלך, כשטבעו אותו לדין, הוא לא הסכים לעמוד. שמעון בן שטח אמר לו, קום על רגליך, ינאי, כך אומרת הגמרא שם, ינאי הסתכל עליו, אמר לו, לא כשתאמר אתה, אלא כשיאמרו חבריך, אומר, מה אם, תגיד לי, כל הדיינים מסכימים שאני המלך צריך לעמוד? עכשיו רק להסביר את הדבר, האשמה נגד ינאי הייתה שהוא שלח את העבדים שלו להרוג מישהו. כלומר, אתם מבינים את האווירה שהייתה בירושלים באותם השנים. אז כתוב ששימון בן שטח מסתכל על הדיינים האחרים, כל אחד בדיוק אחד קיבל הודעה בטלפון, מסתכל על הטלפון, אחד מסתכל מהחלון, השני צריך לקשור את הנעליים, אף אחד לא מסתכל על ינאי המלך ואף אחד לא מסתכל על שימון בן שטח. כבשו פניהם בקרקע. אז הגמרא אומרת, במלאך, וחוות את כולם על הקרקע והרג אותם. עכשיו אפשר להבין את זה כפשוטו, אבל אני תמיד מסביר את זה, שזה לא כפשוטו שבא מלאך ובום מתו עם כולם, אלא הכוונה היא שהם מתו מבחינה רוחנית. זאת אומרת, הם איבדו הדיינים, אם אתה לא יכול לשפוט את המלך, אז איך אתה תשפוט אחרים? נכון? איך המלך ישפוט אחרים? איך אתה? אז זאת אומרת, מישהו בעל כוח, אנחנו מבטרים לו, ורק מישהו חלש, אנחנו רודפים אותו, בצורה כזאת גם הצדק הוא כבר לא צדק. אם יש איפה לאחד ואיפה לאחר, אז זה כבר לא צדק. ולכן מאותו זמן קבעו חכמים שמלך מבית דוד דן ודנים אותו, אבל מלכי ישראל שעומדים בכוח הזרוע, ינאי היה מבית חשמונאי, הוא לא היה ממלכי בית דוד, אלא הם עמדו בכוח הזרוע, הם היו צדיקים בתחילתם, אבל עמדו בכוח הזרוע, לא דן ולא דנים אותו. אין בעיה, אם אתה עומד בכוח הזרוע, אנחנו לא יכולים לשפוט אותך, אבל אתה גם לא יכול לשפוט אחרים בדין תורה. בדין המלך תעשה מה שאתה מבין. אבל בדין תורה, אם אתה לא מסכים להישפט, אתה גם לא יכול להיות שופט. אז זה הכוונה כאן. עומד לפי חז"ל, עומד הנביא צפניה ואומר ליהושיהו, התקוששו וקושו. קודם תדין את עצמך, ואחרי זה רק אתה יכול לדון אחרים. הגוי לא נחשף. לא נחשף הכוונה, כסיפה מילטה בארמית זה מלשון בושה, נהמה דקיסופה, לחם כיסופים, לחם, כשאדם מקבל צדקה נקרא נהמה דקיסופה, לחם של בושה. אז למה זה נקרא ככה? כי כשהפנים נהיות אפורות, כסופות, אדם מתבייש, נכון? אדם מתבייש, פנים שלו נהיות אפורות. בעברית אנחנו אומרים להלבין פנים, הפנים של העברים הם מולבנות, אבל הפנים של הארמים הם מחשיפות. אבל זה אותו הדבר. אז הגוי לא נחשף, הכוונה גוי עם שאין לו בושה. אז הנביאים חוזרים על האשמה הזאת הרבה פעמים. מצח אישה זונה הייתה לך, מאנת היקלם. אז אותו רעיון, כן? הכוונה מצח נחושה. אדם שעושה חטאים ואפילו לא מתבייש במה שהוא עושה.
הוא אומר להם הנביא, אתם צריכים לי, אז תתחילו להתבייש, תתחילו לחזור בעצמכם, ובית המלך צריך לחזור ראשונים. כי אתה לא יכול להחזיר אחרים לפני שתיקנת את עצמך. יש מימרה חסידית ידועה, אפשר תצמיד אותה לאיזה רבי שאתם רוצים. אבל הוא אמר, בהתחלה רציתי לתקן את כל העולם. אחרי זה ראיתי שכל העולם זה גדול עליי. אמרתי, אני אתקן את עם ישראל. אחרי זה ראיתי שגם עם ישראל זה גדול עליי. אמרתי, אני אתקן את המשפחה שלי. ראיתי שגם זה אי אפשר. אז אמרתי, אני אתקן לפחות אותי ואת אשתי. ראיתי שגם זה אני לא מצליח. אמרתי, את עצמי זה מספיק. כן? אז זאת אומרת, האדם קודם כל יתקן את עצמו, אחרי זה את האחרים. כהן גדול ביום הכיפורים, קודם מביא קורבן על עצמו, והוא מתוודה על עצמו ועל ביתו. רק אחרי שהוא מתוודה על עצמו ועל ביתו, יכול להתחיל ועל אחיו הכהנים, ואז על כל קהל ישראל. טוב, בטרם לדת חוק, כמוץ עבר יום, אומר הנביא, תשמעו, אז השעון מתקתק. איך יונה אמר, עוד 40 יום, ננבה נהפכת. עכשיו, זה לא יכול להיות 40 יום, לפעמים זה 40 יום, לפעמים אצל נוח כתוב שהוא נתן להם כמה שנים, אבל יש איזה זמן. כשהזמן יעבור, הקדוש ברוך הוא לא חפץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו וחיה, אבל יש לזה זמן. עד יום מותו, יחכה לו. אבל כשמגיע יום המוות, אז נגמר. יש הגבלת זמן. הוא אומר להם, אתם צריכים לחזור בתשובה בטרם, לפני לדת חוק, לפני שהקדוש ברוך הוא יוליד את החוק. מה הכוונה פה חוק? הגזרה. הגזרה, גזרת ההשמדה. בטרם לדת חוק, כמוץ עבר יום, הזמן עובר כמו המוץ, זורים אותו לרוח, והוא עף ברוח ונעלם. זה דומה אותו, זה הזכיר לנו את התפילה מיום הכיפורים, נכון? שהאדם ימיו כציץ נובל, כאפר פורח, כחלום יעוף, כחלום יעוף, כמוץ עבר יום, הזמן רץ. אין לנו את הזמן. אדם צריך לחזור בתשובה, עם ישראל צריך לחזור בתשובה. כי יש תאריך תפוגה. הקדוש ברוך הוא מחכה, מאריך אף, אבל גם לאריכות אפיים יש איזשהו גבול בסוף. בטרם לא יבוא עליכם חרון אף השם. אז זה כבר לא משלים, הוא אומר את זה בצורה ברורה, בטרם, לפני שעוד לא יבוא עליכם, כמובן זה לשון סגי נאור, הוא לא רוצה להגיד יבוא עליכם חרון אף השם, אז לשון סגי נאור לא יבוא עליכם, אבל זה בטרם יבוא עליכם, בטרם לא יבוא עליכם חרון אף השם, בטרם לא יבוא עליכם יום אף השם, הזמן הזה יגיע, יהיה יום כזה, יהיה יום של אף השם. דרך אגב, אנחנו יודעים מה יהיה היום הזה שהנביא צפניה מדבר עליו. אפשר לדבר על אחרית הימים, אבל עוד לפני. יום נפילתה של אשור בידי בבל. עכשיו עוד הפעם, הם לא יודעים את זה כשהוא מנבא. אבל יהיה יום שאשור טיפול. וכשאשור טיפול, הבבלים ייתנו טיפול מיוחד לכל מי שיהיה בן ברית קרוב של אשור. ואז השאלה היא איפה ממלכת יהודה טיפול. האם היא תהיה כל כך צמודה לאשור עד שהבבלים יחליטו מיד שצריך להחריב אותם, או שהם יהיו מספיק נפרדים כדי שהם יוכלו להתחבר לבבלים. זאת בעצם, עכשיו עוד פעם, כשהוא מדבר על זה אף אחד לא יודע, זה כמו שאני עכשיו אדבר על נפילת אמריקה, זה נשמע לנו כמו איזה דבר מופרך, איזה דבר שהוא בלתי, אבל הנביא כבר חוזה את הדבר הזה, אולי הוא בעצמו לא יודע מה, בדיוק איך הדבר הזה יתממש. אבל הוא אומר, יבוא יום, יש תאריך קצוב. איפה נעמוד בתאריך הזה? בקשו את השם, כל ענבי הארץ, אשר משפטו פעלו. בקשו צדק, בקשו ענבה, אולי תסתרו ביום אף השם. כן, אז הנביא אומר, אנחנו צריכים מיד להתחיל לפעול, לבקש צדק, לבקש ענבה, אל לחשוב שאנחנו יודעים הכל. צריך לבקש ענבה, דבר כל כך מעניין, לבקש ענבה. אדם צריך לחפש איך להיות ענב, כי זה לא טבעי לנו. הטבעי לנו זה להסתכל, כן, אני מסתכל ומה העולם מוכיח לי? שאני באמצע העולם. הנה, תראו, עובדה, אני מסתובב, אתם רואים? כל העולם מסביבי ואני באמצע. אז כנראה שאני מרכז העולם. עכשיו, זה מצחיק, זה גם לא מצחיק, ככה המוח שלנו מתוכנן לפעול. הרי אתם יודעים, אדם נכנס לחדר והוא שומע חצי שיחה, מה הוא ישר חושב, על מי דיברו? עליו. עכשיו, נשמע, אתה לא כזה מעניין, למה אתה שדיברו עליך? אבל אנחנו, כי אנחנו במרכז העולם, ככה אנחנו חווים את העולם.
אדם צריך הרבה מאוד צניעות כדי להודות שזה, שהעולם לא מסתכם בו. אלא יש דברים שהם מעבר, הם מעבר למה שאנחנו יודעים, מעבר למה שאנחנו, אולי הם מעבר למה שאנחנו יכולים אפילו להבין. כי עזה עזובה תהיה, ואשקלון לשממה, אשדוד בצהריים יגרשוה, ועקרון תעקר. אומר הנביא, הנה אני אנבא לכם על עם שעומד לאכול אותה כשהבבלים יגיעו. כמובן נדבר פה על ערי פלישתים. ערי פלישתים נחרבו לפני חורבן ממלכת יהודה. מדוע? כי הם היו קשורים מדי לאשור, וכשהבבלים הגיעו הם שתפו אותם. אז כמובן הכל פה זה משחקי מילים. עזה עזובה, מוסיף את זה אותם אותיות פחות או יותר, מוסיף עזובה. אשקלון, כן, אז כנראה שהאלף והשין פה, לשממה. אשדוד בצהריים יגרשוה, כלומר אפילו לא בלילה, אלא לאור יום, בבושה גדולה, בצהריים יגרשוה. עקרון, עכשיו עקרון זה לא במזכרת בתיה, אתם מבינים, עקרון זה באזור רבדים אני חושב היום, זה באזור שמה, אני לא יודע למה קראו לעקרון, אין לי מושג למה קראו, אולי יש שני עקרון, אני לא יודע, אבל בכל אופן עקרון שהנביא הזה מדבר עליו, עליה, זה כמובן עקרון באזור ארץ פלישתים, אין שום היגיון, הפלישתים לא ישבו במזכרת בתיה. אז האמירה, כמובן העקרון פה זה עקרון של ארץ פלישתים. שם, באזור שם, אז כנראה שזה מגיע משם. יש פה מפה, כן? נכון, הנה, אתם יכולים לראות את המפה, נכון. הו יושבי חבל הים, הם יושבים כמובן על חוף הים. גוי כרעיתים, הפלישתים, למה נקראו פלישתים? כי הם היו פולשים, הפלישתים הם לא היו ילידים כאן, אלא הם הגיעו ממקום אחר, ורק, זה כל כך משעשע, משעשע, זה לא משעשע, זה עצוב, אבל איך ההיסטוריה חוזרת על עצמה, אז הפלישתים מגיעים מגיעי הים, הם היו יוונים במקור, זה מאוד מעניין, קריטים, כן, אז הם מגיעים, קריטים, עד היום קוראים לזה ככה, הם מגיעים משם, מתיישבים כאן, ומה הם טוענים? זה שלנו. כמו הפלישתים, הגלגל מתגלגל. אחרי זה, כשהרומאים, הרבה שנים אחרי צפניה, אחרי הכל, הרומאים, כמעט 1,000 שנה אחר כך, הרומאים מחריבים לא את חורבן בית שני, אלא עוד 70 שנה אחר כך יש מרד בר כוכבה. והרומאים נמאס להם מהמרידות של היהודים. הם אומרים, איך אנחנו נמנע מהיהודים כל הזמן למרוד? במקום לקרוא למקום הזה פרובינקה ג'ודיה, שזה אומר יהודה, זה היה שם של המקום הזה מאז ש... שבט יהודה נחל אותו, הם מחליפים את השם לפלסטיניה. כן, עכשיו מאיפה זה, כבר לא היו פלישתים באזור הזה 1,000 שנה מתי שהם עשו את זה, אבל הם רצו לעקור את העם היהודי, הם בעצמם לדעתי לא הבינו כמה הם יצליחו, שאנחנו עד היום נתמודד עם אנשים שקוראים לעצמם פלישתים. נכון, אז זה בירושלים, אבל הם בעצמם לא האמינו שזה יצליח להם כל כך, שאנחנו 2,000 שנה אחר כך עדיין נתמודד עם אנשים שקוראים לעצמם פלישתים, והם טוענים שהם הילידים של המקום הזה, כשכל השם פלישתים הוא מגיע מזה שאנשים הם פולשים מבחוץ. זה צחוק ההיסטוריה אם תרצו. אבל כמו שאמרתי, אפשר לצחוק ואפשר לבכות. בכל אופן, אז גוי כרעיתים, הפלישתים הגיעו מכרעיתים. דבר השם עליכם, כנען, ארץ פלישתים. כן, אז זה, איך הארץ אותי? אם כבר זה לא ארץ יהודה, אז מהי הארץ הזאת האמיתית? כנען, מלא אנשים אלה היו אומרים שהם יבוסים. אין, פלישתים. כנען, ארץ פלישתים, ועבדתיך מעין יושב. יהיה חורבן כללי של ממלכת פלישתים. והייתה חבל הים, המקום הזה, חבל, בעצם חבל עזה. חבל הים, נבות קירות רואים. הנבות שם, הערים היפות, יהפכו להיות קירות. קירות, הכוונה קירה, כמו סעודה. קירות רואים, הכוונה מקומות שבהם הרואים עושים את העלאה שלהם. מקום בעצם הפקר, שממה. קירות רואים וגדרות צון. אם יש שם איזשהו גדר, איזשהו משהו, זה מקום שהצון רואים בו. והיה החבל, עוד פעם, חבל עזה. לשארית בית יהודה, גם היהודים יחטפו, גם הם יישארו רק שארית,
אבל השארית הזאת תנחול את עזה. עד היום לא לגמרי ראינו את ההתממשות של הנבואה הזאת, כי הבבלים באמת חיסלו את הפלישתים, אבל זה לא שהיהודים כל כך נהנו ונכנסו לשם, אלא היהודים לא באמת הצליחו להשתלט על המקומות האלה, וגם בזמן החשמונאים, אחד ממלכי בית חשמונאי, ינאי בעצמו, ינאי הצליח להשתלט על חבל עזה, אבל גם לא הקים שם התיישבות רצינית. בימי היוונים, אחר כך, והרומאים, היו שם ערים נוכריות. גרו שם נוכריים, הם לא השתתפו במרידות של עם ישראל נגד הרומאים, אלא להפך, זה היה מבצרים של הרומאים שם. אז הנבואה הזאת היא עוד מחכה להתממשותה. אשקלון ואשדוד, ברוך השם, עכשיו אנחנו כבר יושבים, אבל חבל עזה, זה עוד, אנחנו עוד מחכים. והיה חבל לשארית בית יהודה, עליהם ערעון, בבתי אשקלון בערב ירבצון. כן, אז בבוקר הם יראו את הצון בחבל עזה, ולערב הם הלכו לאשקלון לנוח. זה הרועים של יהודה. כלומר, כל הערים הגדולות של הפלישתים בעצם יחרבו. כי יפקדם השם אלוקיהם ושב שבותם. שבותם של מי? של בית יהודה. שמעתי חרפת מואב וגידופי בני עמון, אשר חרפו את עמי ויגדילו על גבולם. אז עמון ומואב מנצלים את החולשה של בית יהודה ונוגסים. כלומר, מגדילים את גבולם. נוגסים בשטחים של עם ישראל. לכן חייאני נאום השם צבקות אלוקי ישראל, כי מואב כסדום תהיה, ובני עמון כאמורה, כמובן שנהפכו בחמת השם. ממשק חרול, ממשק חרול זה קצת קשה, ממשק זה כמו ממשק כנפיים, זה הכוונה לרעש, ממשק. וחרול, החרולים, זה הקוצים. אז ממשק חרול זה הרעש שאתה שומע כשיש שדה של קוצים ועוברת שם הרוח, וזה עושה רעש של ממשק חרולים, שהחרולים האלה מתחככים זה בזה. אז זה הכוונה לחורבן מוחלט. מכרה מלח, מקום שקורים בו מלח. כלומר, אם בפלישתים לפחות עוד יהיה קירות רועים, כי יהיה עוד קצת דשא, עמון ומואב יהפכו להיות מכרות מלח. לא יהיה מזה כלום. ושממה עד עולם, שארית עמי יבזום, יבזום פה זה לא לשון של ביזיון, אלא לשון של בזיזה, יבזזום. שארית עמי יבזום, ויתר גוי, עוד פעם, יתר, הכוונה שארית העם ישראל, ינחלום, הם ינחלו את מקומות של עמון ומואב. אז תראו, עמון ומואב זה עבר הירדן המזרחי. אז עוד פעם, החשמונאים שלטו בחלקים גדולים מהמקומות האלה, אז הנבואה הזאת היא יותר התקיימה, ואנחנו, בעזרת השם, בעזרת השם. אז שארית עמי יבזום ויתר גויים חלום. זאת להם תחת גאונם. כלומר, בגלל הגאווה של העמונים והמואבים, הרי זה לא באמת שהם השמידו או עשו את הצרות לעם ישראל. זה היו ממלכות קטנות ושפלות ודי עלובות. אלא הם היו כמו הפרעוש, היתוש, שרחב על הכתף של הפיל, ואז הוא מסתכל אחורה, אומר לפיל, תראה כמה אבק אנחנו עושים. כן? אז ככה, המונים והמואבים, האשורים השמידו את ממלכת ישראל, והבבלים עשו לממלכת יהודה צרות רבות, והמונים עומדים שם, כן, אומרים, תראו מה אנחנו עשינו, הצלחנו להגדיל את השטח שלנו, אבל זה... זה כמו שאני אומר, הם היו ממלכה שפלה, רק שהם התגאו, אז תחת גאונם, במקום ההתגאות הזאת שלהם, כי חרפו ויגדילו על עם השם צבקות, נורא השם עליהם. הכוונה, הקדוש ברוך הוא, הם יראו אותו, בלשון יראה, הם עוד יפחדו. כי רזה את כל אלוקי הארץ, רזה פה זה לשון השמדה, לשון רזון, שלח רזון במשמניהם. רזה השם, ישמיד השם, את כל אלוהי הארץ, והשתחוו לו איש ממקומו כל איי הגויים. עכשיו, פה יש ביטוי שקשה להבין אותו. גם אתם כושים חללי חרבי המה. אז לא ברור, מה זה גם אתם כושים חללי חרבי המה? האם הכוונה לקוש מדרום למצרים, מה שאנחנו קוראים לו היום סודן, חרטום, זה בדרך כלל קוש בתנך, הכוונה... שומעים את הרב נמוך.
סליחה, לא שומעים אותי טוב? שומעים אותך נמוך. מה אני יכול? לא שומעים אותך בקול. קול ירד. קול ירד. עכשיו יותר טוב? לא. דווקא אנחנו שומעים, אני שומע טוב. באתי, כן, יכול... אז אולי אצלי בעיה, אני לא יודעת, לא נגעתי. אולי זה בעיה של כוכב. כן, אולי תנסה לי okay. את הווליום. אוקיי. Okay. גם אני שומע טוב. אוקיי. Okay. אז גם אתם קושים, אז אמרנו, אז האם הכוונה לסודן, אבל למה שפתאום תהיה פה נבואה על סודן? אנחנו מדברים פה על השכנים המיידיים של עם ישראל. הקושים לא היו בעיה מבחינת עם ישראל, הם היו להם מלחמות עם מצרים, אבל זה לא היה רלוונטי בדרך כלל בשבילנו. לפעמים, הלא כבני קושיים אתם לי. המילה קושי במקרא, לפעמים זה דווקא ביטוי חיבה. ככה למשל חז"ל מפרשים, כשציפורה מדברת עם האבות. אישה קושית לקח, אישה קושית. בדיוק, על משה, על אודות האישה הקושית אשר לקח, חז"ל אומרים זה לשון חיבה. אנחנו לפעמים, בגלל התגלגלות מאוחרת יותר, אז אנחנו חושבים שהמילה קושי היא לשון גנאי. היום זה עכשיו לא פוליטיקלי קורקט, אם אני אגיד קושי, אז יעצרו אותי. כן, אבל בלשון המקרא זה דווקא לשון חיבה לפעמים. אז יכול להיות שגם פה, גם אתם קושים. אז אולי זה כוונה דווקא לעם ישראל? קשה לומר. גם אתם קושים, חללי חרבי המה. אז עוד פעם, אתם או המה, אז לפי הפירוש שאני רוצה להציע, אז השם אומר לעם ישראל, גם אתם קושים, אתם תראו שאמון ומואב, שהעמים שסביבכם, חללי חרבי המה. אני מציע את זה כפירוש. אם לא, צריך להגיד שהכוונה היא שגם הקושים יאנשו, אבל האם הבבלים כבשו את קוש? הבבלים בקושי הצליחו לכבוש את מצרים? אני לא חושב שהם הגיעו לקוש. קשה מאוד להבין את הפסוק הזה, אם לא נניח שיש פה איזשהו משל. וית ידו על צפון ויאבד את אשור. אז עוד הפעם, הם לא יודעים. הם לא יודעים עדיין שיהיה מלכות שנקראת בבל והיא תשמיד את אשור. כל זה בעתיד בשבילם, עוד 30 שנה. אבל, וזו הפתעה מאוד גדולה שזה יקרה. אבל הנביא כבר מנבא על זה. וישם את נינווה לשממה, צייה כמדבר. נינווה זה עיר הבירה של אשור. ורבצו בתוכה אדרים, כל חי תוגוי. אז עכשיו אנחנו רואים על החורבן של נינווה. אז נינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים, מהלך שלושת ימים, מדובר על מקום גדול מאוד, זה יחרב לגמרי. זה יהפוך להיות מקום מרבץ לחיות. גם קט גם כיפוד בכפתוריה ילינו. כפתור זה כנראה, כך כתוב בדעת מקרא, משקוף. המשקוף של הבית נקרא כפתור, ומביאים ראיה מהפסוק, הח הכפתור וירעשו הסיפים. אתה מרביץ על המשקוף, והסף, הסיפים, המזוזות של הבית רועדות. אז הם מבינים שזה משמעות המילה כפתור. אז אוקיי, אולי. כל ישורר בחלון, חרב בסף, כי ארזה ערה. ערה זה החריב, כמו ארו ארו עד היסוד בא, להשמיד. אז ארזה זה העצים החזקים. גם העצים החזקים ביותר של נינווה יושמדו. החורב יהיה בסף, תהיה השמדה בסף, כל ישורר, זה לא הכוונה פה לשירים נעימים, הכוונה פה לקינה. זאת העיר העליזה, נינווה, עיר עליזה, אנשים שמחים, יושבת לבטח, האומרה בלבבה אני ואפסי עוד, איך הייתה לשמה, מרבץ לחיה, כל עובר עליה ישרוק. ויניע ידו, כן, אז כל מי שעובר ליד, אנחנו מכירים את הפסוקים מספר דברים, נכון? שמשה רבינו מאיים על עם ישראל, שאם הם יפרו את הברית עם הקדוש ברוך הוא, אז הארץ תהיה לשממה, וכל מי שיעבור ליד, אז הוא גם ישום וישרוק, בדיוק. אז זה אותו הרעיון, אז אותו דבר, מבחינת הנביא, יקרה, מבחינתנו קרה. קרה לנינווה, כמובן שנינווה לא מיושבת היום, זה באזור העיר מוסול, בעיראק, אבל מוסול זה לא נינווה, זה נינווה נחרבה והיא לא נושבה יותר. אתר ארכיאולוגיה. אוקיי, אני לא יודע מה הם השאירו מאתר ארכיאולוגיה. בואו נתחיל, יש לנו זמן להתחיל קצת את פרק ג'. הוי מוראה ונגאלה,
העיר היונה. אנחנו חוזרים עכשיו לירושלים. הוי מוראה ונגאלה. אז המוראה והנוצה זה חלקים של היונה, של העוף. אבל זה החלקים הרעים, זה לא החלקים שנאכלים, זה חלקים שהם המעיים, הדברים האלה. אז כן, בדיוק, זה, לא עושים את זה למזבח, אלא זורקים את זה הצידה. נכון מאוד. אז ירושלים שהיא עיר היונה, היונה בדרך כלל זה כמובן תיאור יפה לעם ישראל, שיר השירים, נכון? יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה. אז היונה זה דימוי יפה לעם ישראל. למה דרך אגב משתמשים בדימוי של היונה? כמו זוג יונים. כי היונים לאורך החיים שלהם, הם חיים בזוגיות, והם לא מחליפים בני זוג. גם אם הם נפרדים במשך השנה, הם חוזרים לקנן ביחד. אז היונים הם סמל לנאמנות, בעצם. מי שיש לו בעיה של יונים, גם יודע שהיונים יש להם סמל לנאמנות, שהם חוזרים לאותו קן. אתה מנסה להיפטר מהם, והם חוזרים אליך. אז זה לא נוח כשאתה רוצה להיפטר מהם, אבל זה סמל, היונה היא ציפור, היא חיה שהיא סמל לנאמנות. אבל כאן הנביא משתמש בסמל הזה, כמובן, ומראה את הצד השלילי. הוא אומר, העיר היונה, לכאורה העיר שהיא אמורה להיות עיר של, של שלום, פה זה מוראה ונגאלה, פה זה החלקים הרעים שלה. יש עוד פרשנות פה ליונה, לא הפרשנות החיובית, אלא בכמה מקומות במקרא מוזכר הביטוי חרב היונה. ושם הכוונה לא ליונה שמחזיקה חרב, כן? זה לא הדימוי שלנו של יונת השלום, זה, המקרא אין לו את הדימוי הזה. אז מה זה היונה הזאת של חרב היונה? אז לייין משהו בלשון המקרא זה להשמיד אותו. חרב היונה זה החרב המשמידה. זה כנראה בא משורש דומה למילה עין. לעיין משהו, להפוך אותו לעין. חרב היונה זה החרב המעיינת. כלומר, המשמידה. אז העיר היונה יכול להתפרש לא רק במובן החיובי שתיארתי מקודם של העיר הנאמנה, אלא גם יכול להתפרש כעיר החרבה, וזה כמובן פרשנות שלילית מאוד. לא שמעה בקול. לא לקחה מוסר, בהשם לא בטחה, אל אלוהיה לא קרבה, שריה בקרבה אריות שואגים, שופטיה זאבי ערב לא גרמו לבוקר. אז טוב, לא צריך אפילו, כן, זה כל כך חד שלא צריך להסביר את זה, נכון? השרים הם אריות שואגים. לא הכוונה פה שהם אנשים עם עוצמות וזה, אלא מה הכוונה אריות שואגים? שהם דורסים וטורפים את מי שבדרכם. השופטים הם זאבים. מילא אם השופטים היו אריות, אבל לא. השרים, האנשים עם העוצמה, הם האריות. והשופטים הם הזאבים שתופסים את הטרף הקטן. ומה הם עושים אותו, איתו? לא גרמו לבוקר. הזאבים טורפים בערב. חיית ערב. הזאב, בנימין זאב, לערב יטרוף. אבל לא גרמו, לא משאירים גרם. לא משאירים אפילו עצם, אוכלים הכל. השופטים לוקחים את העניים, לוקחים את דלת העם, וגומרים אותם, כן? גרם. גומרים. לא משאירים מהם כלום. זה הכוונה כאן. זה מערכת מושחתת. השרים הם לוקחים את הדגים הגדולים והשופטים גומרים את הדגים הקטנים. נביאיה, האנשים שהיו אמורים לנבא, להחזיר אותם בתשובה, הם היינו אומרים אנשי הרוח, הסופרים, המשוררים, אז מה הם? פוחזים. הם יושבים בקפה קסית ועושים שם, כן, כלומר, אנשים שאמורים להיות המצפן הרוחני של העם, במקום זה הם פוחזים. הם משתמשים בכוח הרטורי שלהם, במקום כדי להחזיר אנשים בתשובה, הם משתמשים בזה לרווח האישי שלהם. פחז כמיים על תותר. אנשי בוגדות, כהניה חיללו קודש, חמסו תורה. אז חיללו קודש, אנחנו מבינים, לוקחים את הקורבנות ומחללים אותם. במקום להקריב, אתה אוכל בעצמך. במקום לאכול במקדש, אתה הולך ומוכר את זה כדי להרוויח כסף וכדומה. אבל מה זה אומר חמסו תורה? איך חומסים את התורה? לחמוס תורה, הכוונה, להשתמש בתורה לצרכים שלך. לעשות את התורה, קרדום, לחפור בה. זה לחמוס את התורה.
כי במקום שהתורה תשמש לדבר שהיא הייתה צריכה לשמש לו, במקום זה היא משמשת לצרכים האישיים שלך. אז זה נקרא חמצון. עכשיו תראו, הנביא פה הוא לא חוסך את שבט הביקורת שלו מאף אחד. לא מהמלך, ולא מהשרים, ולא מהנביאים, ולא מהכהנים. כי הוא רוצה להחזיר אותם בתשובה, רוצה לתקן את המצב. השם צדיק בקרבה לא יעשה עוולה. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא לא יראה, כן, והיוצר עין לא יביט, והוא לא יעשה משפט? הרי הקדוש ברוך הוא צדיק, צדיק הכוונה, עושה צדק. אז אם הוא אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, אז זה עומד להיות תגובה לכל הדברים האלה שקורים. בבוקר בבוקר משפטו ייתן לאור, לא נעדר ולא יודע אבל בושת. הקדוש ברוך הוא לא ידע, כן, טהור עיניים מראות ברע. הקדוש ברוך הוא לא ישאיר כביכול, הוא לא ידע עוול ובושת, אלא הוא ישמיד את הדברים האלה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא מעריך אף, לא כל דבר יקרה מיד, אבל זה יקרה לבוקר. מה זה לבוקר? עוד הפעם, הבוקר יכול לקחת 10 שנים, יכול לקחת 100 שנה. עכשיו זה לילה, העולם הזה הוא לילה, אמונתך בלילות. בעולם הזה אנחנו פועלים על סמך האמונה. אבל יגיע רגע שבו יבוא הבוקר. עוד פעם, אני לא מדבר רק על העתיד לבוא, כשהקדוש ברוך הוא יביא לנו את המשיח, בעזרת השם, עוד 5 דקות. אלא כשאני מדבר, עכשיו אני אומר, לפעמים גם ההיסטוריה עצמה מזמנת רגעים של בוקר. יש רגעים שפתאום הכל נחשף. והמסך עולה ומתברר מי היה מבחינים בין צדיק ובין רשע, בין עובד אלוקים, לאשר לא עבדו. יש רגעים בהיסטוריה, רגעים כאלה, שהמסך עולה. זה מה שאנחנו קוראים לו לפעמים משפט ההיסטוריה. שבזמן אמת אפשר לרמות ואפשר לשקר, אבל יהיה רגע שבו המסך יעלה. הכרתי גויים, נשם ופינותם, החרבתי חוצותם מבלי עובר, נצדו הרעם מבלי איש מעין יושב. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, לכל השחיתות ולכל העוול יהיה בסופו של דבר מחיר מאוד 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 כבד. אני לא רוצה לסיים כרגע במילים הקשות האלה, אז בואו נסיים בסוף של פרק ג' כדי לסיים בדבר טוב. בעת ההיא, אומר צפניה, אביא אתכם ובעת קבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם ולתהילה בכל עמי הארץ, בשובי את שבותיכם לעיניכם, אמר השם. בעזרת השם, אנחנו נסיים את הספר בשבוע הבא. ערב טוב. ערב טוב. תודה רבה. תודה רבה.